תעמוד פה. רן, מה זה? תסתכל פה. תסתכל. כן, תסתכל, איזי, תסתכל. מה זה? רגע. לא. מה זה? מה זה? מה ציירתי? מה ציירתי? לא. רגע. הנה. עכשיו נעשה בלני. הנה, תראה. רק זה. מה זה? מה קרה לו? מה זה? 2, נכון. מה זה? 2. ומה זה? 1. כל הכבוד. מה זה? 1. יופי. מה זה? שולחן. מה זה? זה שולחן. זה שולחן, נכון. מה זה? יש ביס נכון. מה זה? יש ביס נכון. זה שביל נכון. רגע. מה קרה לו? לא, חיבאתי. תראה, מה זה המספר? מה קרה לו? מה קרה לו? מה זה? 2. 2, נכון. מה זה? מה זה? רן, מה זה? נגליים. מה זה? 1. כל הכבוד. מה זה? הנה, מה זה? מה זה? פרפר. הנה פרפר. מה יש לו? מחושים. יש לו רגליים.